לשאול אתכם, אני רוצה להגיד לכם ולהודות לכם ולהגיד לכם המון המון תודה, תודה רבה. כי היום הזה, איזה יום קשה היום, ולא רק הרוח של המלחמות, היום היה אירוויזיון, והיה גם הפועל באר שבע, אליפות עם מכבי תל אביב. ולמרות הכל, באתם פה, אתם קהל מדהים, ואני מקווה שהיא זכתה באירוויזיון, נאחל לה המון בהצלחה. את לא עונה!